סוף. יש לך סוף. אין בעיה. אני בא בעל, מה זאת אומרת? למה אתה מקליד הרגע? למה לא אמרת? אוקיי, בסדר. טוב, אז היום אנחנו הולכים ללמוד... רגע. וואי. יש מצב לחמוד את זה. אני גם מוכחק טיפה. לא, לא, לא. לא תעשו להם ברוח. אז פוטוסינתזה, כן? אז פחמן, דו-חמצני ומים, ומים באמצעות אנרגיית שמש, מגיע לסוכר וחמצן. האם זה מובן? אז מה זה פוטוסינתזה? אני הרגע הסברתי לך, למשל, אנחנו למדנו את זה כבר פעם אחת. איך אתה לא מבין? יהושע, אני אחזור את זה במיוחד בשבילך. פחמן וחמצני ומים עם סוכר וחמצן. עם אנרגיית שמש, סוכר וחמצן. סוכר וחמצן. אוקיי. חמצן אני חושב ש... לא, אני... לך שיעורי פרטי. ואז לדעת נתום חלטון. עכשיו אתם מבינים למה להביא את חוצה. תכוון ליהושע בן נון. רק חזק ואמץ. יישר כוח גדול. יפה מאוד, מצוין. מי זה נקסט? אף על פי שיודעים אותו, אף על פי שגולשתי אותו מוכן בראש,
אז קודם כל נתחיל במקור הראשון. כל דיבור ודיבור שהיה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, היה אמרו קודם שתי פעמים, בדיבור ואחר כך היה אומר למשה. קודם כל, חוץ מזה שיש פה גם כאן בחומר, שאם הקדוש ברוך הוא בעצמו היה מכין את הדברים לפני שהוא אמר אותם למשה רבנו, שברור לנו שהקדוש ברוך הוא לא יצא חזרה, והוא ידע את הדברים על בוריים, כי מן הסתם, יש פה מסר חינוכי של החשיבות הזאת, של עירת כבוד השיעור, של החזרות, וחוץ מזה, זה גם מראה שאולי לחזרות לא רק יש ערך של הבנה ושל העברה טובה, אלא גם יש איזה ערך של כלפי אותו הבן אדם שמעביר, של היחס שלו ללימוד. עכשיו, אני רוצה לקרוא את שתי המקורות הבאים, ושמבחינתם הם נותנים לנו משהו שדיברנו עליו הרגע, אבל גם מגישה אחרת. ריש לקיש היה מסדר משנתו 40 פעם, ונכנס לפני רבי יוחנן. רב עדה ברב מסדר משנתו 24 פעמים, והיה נכנס לפני רבא. נראה לי שבאמת בעצם שתי המקורות האלה נותנים לנו את אותו רעיון. מה הרעיון פה? אני חושב שזה לא משנה בין אם זה 40, בין אם זה 24 פעם. בשתי המקורות האלה אנחנו רואים שיש פה מספר מסוים. 40 פעם כנגד 40 יום שניתנה תורה למשה. 24 פעם כנגד 24 ספרים של המקרא. מה זה בא להראות לנו? שהמספר החזרות בלימוד זה לא דווקא עד שאני אדע וזהו, אלא כל אחד מהם מסמל משהו אחר של הערך של התורה, כנגד 40 יום שניתן תורה, כנגד 24 ימים, סליחה, 24 ספרים של התורה. עכשיו, זהו, לגבי המקור הבא, אני חושב שהוא עונה על שאלה מאוד, מאוד חשובה. השאלה היא כזאת, אנחנו בהרבה פעמים נכנסים לכיתה ויש הרבה פעמים בלגן. זה רוצה ככה, זה רוצה ככה, כל בן אדם יש לו את הרצונות של עצמו. אני גם על עצמי יכול לראות לפעמים שאני נמצא בשיעור או משהו, יש לי את הרצונות של עצמי. לאו דווקא כולם מחוברים לאותו רעיון, לאותה מטרה. עכשיו השאלה איך אני מסדר שבכיתה שלמה שיש בה נגיד 30 תלמידים, כל אחד יש לו את הרצון שלו, איך יכול להיות שכולם עכשיו יקשיבו למה שהמורה רוצה להגיד? אז הדבר הזה יכול אפשר לפתור אותו רק על ידי דבר אחד, כמו שלדוגמה לומדים את זה רק באורות ישראל גם, הדבר היחיד שיכול ליצור כלליות כמו מדינה, לחבר מדינה, לחבר אנשים ודברים כאלה, זה אידיאל, שלכולם יש אידיאל שאליו הם שואפים, אז הם רואים את הדבר הגדול והצרכים הקטנים שלהם שיש להם באמת לכל אחד, אבל הם ישנם והם גמדים כלפי אותו עניין במטרה. והדבר הזה אפשרי רק כשהמטרה היא ברורה ושהדבר הוא מוכן. כמו לדוגמה, מה שכתוב פה. אשר תשים לפניהם, ערכם כשולחן ערוך. תלמוד ערוך בפיו. זאת אומרת, שעל ידי זה שהצד שלי כבר מוצר מוגמר, שאליו אני כבר יכוון את כולם לאותה מטרה. לא לגשש תוך כדי. רק את המקור האחרון. שאלו רבת נומי סיונתם שוי דברי תורה מחודדים בפיך, שאם ישאל אליך אדם דבר, אל תגמגם לומר לו, אלו אמור לו מיד. לגבי המשפט הזה אני רוצה להגיד איזה משפט מסכן. לדעתי, לפעמים בן אדם, כל בן אדם רוצה כמה שפחות, שיהיה לו יותר זמן פנוי. מה עכשיו אני אכין שיעורים, כל שיעור אני אקח גם את הזמן שלי בבוקר וגם את הזמן שלי בערב, כל היום אני אהיה סביב העבודה. אני חושב שאם הוא יעשה, כאילו אם הוא עכשיו בצורה כזאת, אז הוא בעצם לא חוסך לעצמו זמן, אלא הוא מתאמן גם בעצמו וגם בתלמידים. כי אם באמת אין שיעור ברור, אין מה שיהיה כמו עמוד שדרה שיחזיק את כל השיעור, איזשהו, כמו שאמרנו, שזה ערך גם של ההבנה, ולא רק של ההבנה, גם של המשמעת וכל האווירה. אז הוא באמת פוגע רק גם בעצמו וגם בתלמידים, ולמעשה אחר כך גם תהיה לו עבודה כפולה. אז זהו, בעיקרון זה רעיון שהוא נכון בכל מקום. שרואים שבאמת, אם אנחנו רוצים לראות איך להצליח, מסתכלים על זה שהצליחו. כל בן אדם שהצליח לא משנה לנו תחום, גם אם היה לו כישרונות משלו, הוא עבד ועמל והשקיע ולהתבנן. אני הולך ומתאם בספר לאט לאט. Thank you.
חושב שזה דיוק. אני מדבר על דיוק, אני חייב שני עניינים.
או שעניין של זמן לזמן, זאת אומרת, למשל, שאתה שונה את הדברים, מכין אותם לשיעור לבאים, זה שונה אם אתה מכין את זה בשעה הראשונה או בשעה 24, כי שועה בדורו ויפתח בדורו. זאת אומרת, כל אחד יש לו את הזמנים שלו. זאת אומרת, כשאני בא עכשיו לקהל ולמד אותם, אני חייב ללמד אותם לפי הקהל, לפי הזמן המתאים. בעוד שנה, אני אלמד דברים אחרים. היה לי מקרה עם סטודנט, נדמה לי שאחד מכם אפילו נמצא איתו כחונך, רק חמידי לשמור את זה, אתה יודע, שבא ללמוד אצלי, אחרי שהוא כבר למד אצלי, הוא אמר, תשמע, אני רוצה ללמוד לך את הקורס חד פעם, אז הוא אומר לי, גלעד, אבל זה לא מה שלימדת אותנו אז. אמרתי, כן, השתלמו את דברים. אז משתלמו, זה כל הזמן משתלמו. אז זה תמיד בזמן, זה תמיד בלימודים. הוא אמר לך את זה דרך אגב? ודבר נוסף זה לדע. זאת אומרת, כשאתה רוצה ללמד משהו, כשאתה ניגש אליו עוד פעם להראות אותו, ננסה שמשהו חדש יגלה, סליחה. שלא תבואו עם אותם דברים. טוב, חבר'ה, פוטוסינתזה זה... חבר'ה, אם אתה לא מיולד, סליחה, משהו חדש בהבנה, משהו חדש ביכולת הוראה, או משהו חדש כלשהו, אז כנראה שההוראה שלך לא באה מבפנים. תלמד אותו. תודה רבה לכם. זה היה משהו מעניין, ושמעתי את זה פעם כבר על העניין של 44, וכאילו היית מחבר סביב 64, 64 אתה הופך את זה כאילו בגימן כבר סן אחד דלת, עוד שאתה רוצה הייתה לשמוע, עושה את כל ההשתדלות, ואתה רוצה לך עשיית לשמוע את זה. יפה מאוד. מקבל סד. כן. סד לשמוע. יפה מאוד, מצוין. באוי להם 42 במספר ש... זאת התשובה להכל. 42? לא, זה... אוקיי, נקסט, מי זה? בבקשה. סתם, אני גם לא שאמרת, זה יצא טובה, כאילו, אם עכשיו שהשיעור כאילו מנסים לאמן מוזיקים, כאילו אולי המורה יכול לסוף השיעור לחשוב כמה פעמים יש לנו היה פוטוסינתזה. ואז כאילו אם נסמד בזה מלא פעמים, כנראה שזה לא עבר. זה למדתי לעבודה. מה, כל ווייט ובלי? ביבי ווייט. אני מדבר על השיחה סיכום אליה. מה? אני ואני כתבו ווייט רוצים לנגן. די, לא נתרפו אלינו. זה הכלי הכי יעיל שלמדתי. כל בי זה בלק. לא קוטרול, בלי קוטרול. לא קוטרול, רק בי. אני גם עושה את זה מלא, אבל ווייט לא הכרתי. וואי, דבליו, לא וואי. וואי, זה גיליתי איתו, דבר ראשון שגיליתי בדוקטורט הזה. תודה, מה איזה אתה? הגיעו לפי הדוקטורט, מה הוא פה? טוב, אני פחות אקריא מקורות מבפנים, אבל שני דברים ש... שני מקורות שכבשו אותי. יש... הנושא של הכותרת של הפרק שאני עסקתי בו זה שיטות הוראה שונות בחז"ל. רעיון אחד שראיתי אותו בשני מקורות, מאוד התחברתי אליו, וזה ספונטניות. בשני מובנים. מקרה אחד זה טעויות. מקרה שהגמרא מביאה, כשרבי יוחנן בן זכאי, שאלו אותו תלמידיו שאלה, והוא ענה תשובה, אבל לא, רבי, לימדת אותנו אחרת. עכשיו, כל מורה שמגיע לסיטואציה כזאת, אז הלם. לא, זה התחיל לתרץ. רבי יוחנן בן זכאי לקח את זה כהרמה להנחתה. הוא אמר להם, הוא כן יקריא, ומה אני, ש... לא מצאתי זה, מה אני שידיי עשו ככה, ובמעשה שעשיתי ככה, ותהיתי, קל וחומר אוזניים שרק שמעו שצריכות לחזור על מה שהם אומרים. זאת אומרת, כאילו נכנסתם בי, אני אכנס בכם חזרה. כאילו, אתם רק מקשיבים, אני מדבר, עושה, ואני טועה, אתם רק מקשיבים, כמה כמו שאתם צריכים לעשות עם זה משהו, זה מאוד חזק. מקרה שני, זה, איך נקרא לזה? נקרא לזה דמגוגיה. זה גם גמרא די מוכרת, שרבי היה יושב ושונה לפני תלמידיו, וראה שהם מתנמנמים. מה המורה עושה בסיטואציה כזאת? או ממשיך ללמד והם ישנים, או צועק עליהם, עושה משהו, ואיכשהו מנסה להעיר אותם. רבי עשה משהו מאוד פשוט. מה? אגב, אתה לא אמר להם על סמן וזה?
לא, יש שם שני דברים. קודם כל, זה מקרה אחד. מקרה שני, הוא בא ואמר, נתחיל מעשה באישה שילדה 60 ריבו בכרס אחת. אז זה קצת בלשון האגדה, חזר איפה רבנים, והיה שם תלמיד אחד, רבי שמעי ורבי יוסי שמו, אמר לו לרבי יהודה, מי הייתה זאת? כאילו, למה הגמרא מעריכה, והיה שם תלמיד אחד ששאל מי זה, כאילו, הגמרא רצה להגיד, ברור, כל אחד היה צריך לשאול מי זה, היה שם תלמיד אחד שבאמת הקשיב, ששאל אותו מי זה, אז רבי אמר לו, הייתה זאת יוכבת, שילדה את משה רבנו, ששקול כנגד 60 ריבו. אז כאילו, רבי ניצל את השיעור, כאילו, אמר איזה משפט, כאילו, מאוד ספונטני, שאמור להדליק איזה תלמיד, רגע, משהו פה לא הגיוני. והוא הצליח להדליק את התלמיד, ואני לא מסבר, אני רואה שאחרי זה נמשיך את זה. מקסים, תודה רבה, של כוח. בדרך כלל אומר לתלמידים שלי, שאני טועה, רציתי לבדוק אתכם. כך אומר מורה, גרוע. אני אומר, אתם תלמידים מעולים, שהצלחתם את הכלום. בדקתם אותי. בסדר? אז גם כן, גורם מזדמן, תודה רבה על הדברים, מצוין. מי עוד רוצה להציג? שמשמש אותו. וכל העניין של זה, גם כמובן לבנות את הקשר הטוב בין הרב לתלמיד, שזה דבר חשוב לעצמו, אבל גם יותר מזה כדי להכין את התלמיד בצורה נכונה לתפקיד של הנהגה, בסופו של דבר בימיהם, כל מי שיצא ללמוד בסופו של דבר נהיה מנהיג באופן כזה או אחר. היינו איך כל התנאים שאנחנו מכירים בגמרא, הלכו ללמוד שנה, שנתיים, 10-20 שנה ונהיו גדולי ישראל בסוף. אבל גם בעצם יש את הפרטים הקטנים שבשיעורים פורמליים אי אפשר תמיד להעביר אותם, ובתוך המגע והחשיפה לחוויות היומיומיות אפשר לחסות פרטים שאי אפשר להגיע אליהם. מקסים. טוב, זה לא שימושה יותר מלימודה. זה לא שימושה. טוב. שואל היה. חבר, מצוין. הוא היה המשמש. הוא לא צריך לדעת. מה אתם אומרים? זה מי שהצגתי, לא? מורה, בעצם. אני אמר. הוא הפרגה מקשרת למורה הבא. כן. ואתה בעצם... שרשרת את המשימה. שרשרת את המשימה. חד משמעית, יפה מאוד, תקסים, נהדר. אוקיי, אז הצגנו את כולם. יש עוד מישהו שלא יציג ורוצה להציג? יאללה. מורה ויושב. טוב, אנחנו עמדנו על המקור הראשוני בכלל של... איזה עמוד?
שאהב את זה, אני... אני צריך לכתוב את זה. המקור הראשונית בכלל של לימוד תורה. מאיפה בכלל של לימוד תורה, אז המקור בכלל הוא לא החובה של האדם ללמוד, אלא המקור זה חובה ללמד לאחרים. כלומר, זה בעיקר, צריך להגיד דרשה מיוחדת כדי להגיד שהאדם עצמו גם צריך ללמוד תורה. בעיקרון החיוב הוא ללמד תורה. אבל זה רק השלב הראשון בהתפתחות שהייתה, כי כתוב לימודי... לימדתם אותם. לימדתם אותם ולחם את המרבם. כן, קודם כל צריך ללמד את בניכם, ומתוך זה לומדים שאתם צריכים ללמוד תורה, גם כל אדם צריך ללמוד תורה. ככה זה היה הרבה שנים, הרבה תורות שאף מלמדנו, אף מלמדנו, ובאיזשהו שלב היה איזה שבר, שאבות לא מלמד את הבנים שלהם, והיה צריך למישהו אחר להגיד אותם. היית אמרה רבת המסקת רבי יהושע בן גמלא, שאותו לי זכור לטוב רבי יהושע בן גמלא שמו, שהוא הקים את התלמוד תורה הראשון. קודם כל, זה לא מוזכר פה, אבל אנחנו מכירים את זה במקום, אז קודם כל מוזכר שמה שבתחילה הכניסו ילד בן 16-17 שיבואו ללמוד. באו, הביאו לו, נצטרך להחליף במוסר, לא עבד, כאילו ראו שזה לא עובד, התלמידים בורחים מהבית ספר. שלוש שנים, לא יודע, לבוא להכניס לו שופקות, צ'אפס, תלמד 100% מההתחלה עד הסוף, צריך לדעת איך להכניס אותו לתהליך, איך להכניס אותו לעניינים. ועוד דבר גם ששמנו לב, כל הזמן הברואים, זה שנתם לבדיך, תלמידיך, רב קרוי אב. אתה מוצא בכל מקום שהתלמידים ברואים בנים, זה הרשי, רשי בפרשה שעברה. כל הזמן, זה בערך כל המקורות שחוזרים פה כל הזמן, ותראה קצת למה תגיד, אני תוכל לקחצת כוח רואה פה, סבבה. לא, זה לא שאמרו כבר. אז רואים גם בברכת רבה רבה של לשמוע ישראל, תן בליבם להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמוע, לעשות ולקיים. כל אחד יש לו בחינה שהוא מתפעל את הברכה הזאת, הוא מתפעל ללמד. אבל, נוסיף בסוף, את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה. בסוף הכל חוזר לאותה חובה של האב ללמד. גם הרב יש מבחינה של אבו, הוא צריך להיות לתלמידים. צריך להיות כמו אבא שלהם. זה לא נותן לתלמיד, הוא צריך לבד את הרב כמו אבא, לא יותר, וזה. הרב צריך להרגיש, אבל אני אבא שלהם, צריך לאהוב אותם, לדאוג להם כמו שהייתי דואג לבתים שלי. נראה לי סיכום, התורה כולה מתחילה ככה, והחובה הזאת היא ללמד ולהעיר, להפיץ את התורה הזאת, עוד לפני שהחובה שאתה צריך להיות איש מעלה, אלא להפיץ את האמת הזאת, את התורה הזאת. וזה מגיע דרך ההשתלשלות הזאת של אב לרב בעצם, באהבה. רב הוא דומה לאב, אבל בעניין זה שהוא צריך לאהוב ולהעיר את התורה. זה הכול. נגדים מתוך אהבה גדולה. אוקיי, יש זהו? אופק, היית? Yes, yes, yes.
גם שאמרת, יכול להתפטר. טוב, מי רוצה את ג'ינו? אותה, כי יכולים להתפטר או שלא? אם יש שאלות על התוכן, זה... אני רואה שלי, אני פה מהדס, אני פה... בצורה של מי שאלת. לא בפרק, אחד, הם יכולים להתפטר. אני ראשון? לא, רגע, שני, אנחנו רוצים להיות עכשיו. בסדר. קדימה, דניאל. משה רבנו אומר לעם ישראל לשמוע בדבר השם. תודה, זה הראשון. תראו את זה כפיים, מה קרה? תודה. תודה. אני מקווה להפיע עוד חברים שהוא אמר. לא, לא קצר, אני לא... זה היה מתורגמן, לא? לא, שטוי. מתורגמן, המורה, מתורגמן. שולחן ארוך. סייק מנדלת, אסור ליבו וסבס, סולד מתוך אוכל. רב. טוב, שם. מה זה, מה? אריאל. גם אריאל. היי, אריאל. מישהי... טוב, תחזרו אחריי. קמץ א', א'. לא. קמץ ב'. מורי. לא, משעה שהכהנים נכנסים לאכול. יש שם עוד סוגים במאמר. האמת שהמאמר התמקד בעיקר בסיווג של הסוגים השונים של מורים, פחות דיבר על מה זה אומר לנו. רצינו קצת להגיד מה זה אומר לנו. מה היתרון והחיסרון שיש למורה מקצועי, במובן הזה שהוא מתמקצע בנושא אחד, נגיד משנה או גמרא או מקרא, יש גם קרא וכו' וכו'. מה היתרון והחיסרונות? מה אתם אומרים? הוא מומחה. אוקיי, מומחה, כלומר? הוא יכול להעביר את זה בצורה הכי טובה, הכי מדויקת, הכי חוקית. יפה, הוא יכול להתמקצע מאוד במקצוע שלו ולדעת המון חומר וגם להעביר אותו בצורה מאוד טובה. הוא מצומצם. הוא עושה את התפקיד שלו טוב. הוא מצומצם. אולי הוא מתמקד במשנה, הוא לא למד מספיק גמרא, וזה מעיב על הלימוד של המשנה. אם זה יקשו עליו במשנה, הוא ייעלם טוב. נגיד, התנאי מבלה עולם, כידוע, כן. עוד? איך הגיוון לתפקיד? זה הכל ירד. אין אופורים. לא חשבתי על זה. שתיקה. מעניין. שתיקה, הכל ירד. כן, עד יש את רואות בחסרונות. כל המתאים לעלות שלי. האמת ש... כן, האמת שאומרים מהלך הדרות שהיה חלק שהיו... הסיבובים שהוא עשה במאמר, חלק מהם זה, אני חושב, לא בהכרח שהתנא היה רק תנא, הוא גם ידע הרבה תורה. אבל המקצועיות שלו כינתה אותו בשם הזה. אז זה לא בהכרח להיות... שתנא מלמד רק משנה ולמד רק משנה, אבל הוא קיבל את השם שלו ואת הסיווג שלו בגלל שהוא מקצע בזה, חוץ מכמו רופא, כן, שהוא לומד רפואה שבע שנים, ואז הוא מתמחה במשהו מסוים. זהו. תודה רבה שכל. טוב. תודה רבה. תודה רבה שמה. מעריך. אם אני לוקח את הדברים שאמרתם, זה רובד של התבודדות של מה שקרה על התפקיד של התורה במהלך הדורות, אז הייתה בהתחלה הקרא, תקרא, תהיה, אחר כך תשנה, אחר כך תהיה המורה, אחר כך תגיע את הדברים, תהיה כמה שאתה אומר וכן הלאה, זה התפתחות של הוקחה עצמה. גם ההתפתחות שלנו, נוכחת להוסיף, עושה את הדברים קצת יותר מורחבים, וכל דור מוסיף על הדורות שבאים עליו, תגמר על פני ענק. לגבי יש הרבה ספרים היום. ספרים ותלמידי חכמים, לא היו תלמידי חכמים, כמו תלמידי חכמים. ברוך השם, אולי לא ענקים כמו רבים. אבל היקר? אנחנו גם יודעים על ענקים, זה
גובה ממוצע, לא נקים. אני גם עשיתי כמו עזריאל על המקום של הכשרת המורה, ובאמת הוא פותח שם רבה של הזה, הוא פותח בזה שבאמת אין מידע, אין כל כך מידע על זה. אבל נזכרתי באיזה מקור לגבי, נכון, זה נראה של רבי יוחנן, שאם נראה לך כמלאך השם, אז תלמד תורה ממנו, ואם לא, אז לא. אז קטן, רבי יהודה כאילו. ממי? זה הרבי, רבי אומר, כאילו שואלים את רבי. כן, ראיתי את זה, זה יש את האמירה גם בפנן, נראה לי על הפסוק. אז לא, סתם, אז חשבתי על זה קצת, וזה מוזר, כי הרי לא מדובר פה על הכשרת המורה, לא מדובר פה על המקום שבו המורה נדרה, כי הוא נכון, מתי אנחנו יכולים להיות מורים, רק כשאנחנו מלאכים, רק כשיוגב יהיה יוגבל, אז אני יכול ללמד, זה לא העניין. כן, אז... אז כנראה יש פה ציווי דווקא על התלמיד, יש פה ציווי דווקא אולי על הלומד. ואם אולי קצת נעמיק את המחשבה על זה, אז מה זה אומר שאתה מזהה את האדם שאתה לומד ממנו ברגע שאתה נקודת קבלה ממנו כמלאך? זה מקום שאתה מזהה קצת שיש לו הכרות שהן גבוהות משלך. כי הוא עכשיו מתעסק במקום, יש לו מקור יניקה שממך נעלם. ולכן זה נמצא בפוזיציה של לימוד, ועכשיו זה נשמע כאילו קצת ישיבתי, אבל אני מאוד מאמין בזה גם במרחבי החול. שהעניין זה, וגם במדעים זה ככה, העניין זה, זה עוד גילויים, עוד גילויים של השם בא בעולם, ולכן כאילו אם המורה נמצא בנקודה, שורה באותה נקודה פנימית, אז יש לו מה לתת לך, יש כאילו אתה יכול לקבל עם, יש לו הכרות שכרגע לך לא נמצאות. ואז גם זיהיתי פה בעצם ציווי שיכול להיות גם על התלמיד, על הכן מורה, מה זאת אומרת מורה, ברב קוק יש מהלך באורות הקודש ג' על הפרישות שם, אז הוא מדבר, נראה לי על האלימות, אבל שם טוב אומר, מלאך, מהסוף להתחלה זה כאילם. ואז יוצאים פה שהמורה, מה הציווי על המורה פה, ומה הכשרת המורה האידיאלית זה שמורה יוכל להיות אילם. מה זה אומר אילמות? אז הרב קוק אומר שם בעבודת הקודש ג' על מקום שבו אתה מסוגל לדבר ממרחבי השתיקה. כי אתה מבין שבחיים אתה נמצא תמיד בין שתיקה לדיבור. והמרחבים של השתיקה זה מרחבים שבהם אתה נמצא בעיבור כרגע. אתה מתעבר, אתה מתחדש, מה שקורה שם. אוקיי, אז זה מקום פשוט שיש מתחדשים דברים ואפשר להמשיך דיבורים חדשים משם. אז אולי זה הציווי פשוט עלינו כמורים, כן? היכולת לדבר לא רק כאילו להכין שיעור ולבוא לעשות פרוזה כאילו להיות בעמדה של מציג, אלא יכולת להיות כאילו לבוא מנקודה פנימית מסוימת. מה העניין פה? מה הכי תשבור? זהו. חזק וברוך, של כוח. אני לא יודע, אמרת את זה הרבה מאוד פעמים, שמעת? תכף נסכם את זה גם במילים האלה, תזכיר לי, תודה. אז היה כל מיני תארים בעצם, שהוא מפתח
בהתחלה, בעיקר תארים מקצועיים. לא תסביר לכם. לא, סתם לא. יש הרבה תארים מקצועיים שכאן הוא מלמד, יש לא יכול לעבוד כל מיני דברים כאלה, אבל הוא הראה שם שהדבר העיקרי הוא קודם כל להיות תלמיד. ובמקום כאילו להתעסק בכל מקצוע, הוא כבר הפנה בעצם לתהליך עצמו של הלימוד תורה, וזה התהליך של פשוט להיות תלמיד חכם, ללמוד. מתוך סך הזה גם עבר גם לזה שתלמיד חכם, בעיקר מה שחשוב אצלו זה העמידות, ובראשם להיות ענף, ולהתרחק מהגאווה. אני אוסיף על זה באמת, על העניין הזה של המידות של תלמיד החכמים, את הסיפור הידוע על רבי אליעזר, לדעתי, שהיה הולך בדרך, יצא מבית המדרש, והוא ראה אדם שהיה קצת נראה מכוער, והוא פתאום פותח עליו ואומר לו, רקע, אין כל שירך מכוערים כמוך. והסיפור ידוע, שהוא אומר לו, לך לאומן שעשה אותי, ואז הוא מחזר אחריו, מבקש סליחה, ובסוף מגיע לבית המדרש ושואל, ואומר לכולם, לעולם יהיה אדם רך קנה, ואלה שכאלה. ולא ברור, גם בן אדם מן השורה לא ניגש לבן אדם שנראה קצת מכוער ואומר לו בפנים, איך תנא מגיע למצב שהוא אומר את זה? זה ממש לא ברור. חשבתי שבאמת אנחנו יכולים לפגוש משהו מתאים לזה, בסיפור על רבי שמעון ובנו שיוצאים במערה, אז רבי אלעזר, בכל מקום שהוא מביא את המקום נשרף. ורבי שמעון מתקן. כי באמת יש מידה, דווקא בתלמוד תורה ובתלמידי חכמים, שאתה לא יכול לסבול מציאות שהיא לא מתוקנת, אתה לא יכול לסבול מציאות שהיא קצת לא אידיאלית, או קצת לא תואמת לערכים הנהלים של לימוד התורה. אז בירידה מעולם הרוח ומעולם הקודש לעולם החול, צריך מאוד להיזהר, כי זה עולם מאוד שונה. ולכן צריך תלמיד חכם דווקא לדעת לעשות את ההשפלה ואת ההתרחקות ואת ההתרחקות של הקנה, שהוא נע ונד, ולא דווקא להיות כארז, דווקא בתלמידי חכמים, נראה לי להגיד. זהו. תודה רבה, של כוח גדול, תפעילו את זה. אוקיי, אז תודה רבה לכם על השיתוף, על הפעולה, וכל מה שעשיתם. עכשיו אני רוצה לעשות כותרת, למה למדנו היום? מה למדנו היום? פדגוגיה בחז"ל. מישהו יכול להגיד לי מה למדנו במיוחד הדברים האלה? פדגוגיה נראה שם. בתוך הפדגוגיה למדנו פדגוגיה. יפה, איזה פדגוגיה? שיתוף. אלוקים. שכל אחד ירגיש מפורה ונקודה מסוימת. כל אחד ירגיש מפורה ונקודה מסוימת. בחירה, בחירה של התלמיד. יכול לבחור, יכול להביע את עצמו. בעצם מה שפיתחתי פה, ניסיתי לפחות להמחיש לכם איך עובדים עם מיומנויות של המאה ה-21. באופק שנורא נורא הייתה עצמי שלא כתבתי את הכותרת, אז לא אחת לכתוב את הכותרת. אם הייתי כותב את הכותרת, הייתי מאבד את המיומנות של השיעור. היה חשוב לי... צריך מודעות אצל התלמידים. אה? מודעות אצל התלמידים. ודאות? קיבלת ודאות. אם הייתי אומר לחלחיל, אז אני הולך ללמד אותך מהיום. זה מעניין, אפשר לפעמים לפרט, כאילו, מה בעצם נגע בכל דבר, כאילו, כי זה... איך תמיד את המאה ה-21 שלו, איך זה התבדק, כאילו... יאללה, הרעיון בסופו של דבר שתהיה למידה, שתהיה קודם כל עם כלים שמתאימים ללמידה. אז אני יודע שאתה כלים ללמידה, הלמידה הייתה למידה עצמאית. אפשרתי בסופו של דבר לכם להתבטא ולהגיע את העולם הפנימי שלכם. החיבור היה לתוך מה שאתם מכירים, והתמידה לדברים חדשים. כי התלמיד החדש שיש לנו היום לא צריך ללמוד היסטוריה, הוא צריך ללמוד... ללמוד. ללמוד ולהתקדם, כמובן, שהוא צריך את הבסיס. זה מה שהלכתי רק, שבסיס חדם כל אחד יביא את העולם שלו. רואים פה שיש פה עולם ומלואו בתוך האפיקים שלנו. כמו שאמרנו, זה לא להכניס בפרשה, מה שאתה יודע, יש הליך חדש ללמוד וגם חשבתי... שמה? משהו, כאילו שבאמת זה לא להכניס חומר לתוך קופסה. לא להכניס חומר לתוך קופסה, אלא לעשות אותו בצורה אחרת, שבו יקיים את הדברים, ובהתאם לזמן, כמו שדיברנו על 24, אני רוצה לסיים את הסשן הזה, את המודל של זה בחלק הזה, ונעבור למפגש קו אחרון, עם הפסקה באמצע. אז סרטון לראות האם הזמן משנה את העולם. בסדר? סליחה על איכות הסרטון, אבל זה מה שאני צילמתי, ונורא אהבתי ש...
את הסרטון עצמו, אז אני מקווה שאתם גם כן תאהבו את הסרטון. זה פה. יחס. אני יודע אם אתם מזהים מי זה? יורם גאון. ראית את זה? כן. זה היה מחברת בכיתה בעברית. מכתב שאבא שלו שולח למורה. אפשר להעמיך קצת? כן, אפשר להעמיך, תודה על ההערה. יש גם את השיר י"א 2. לא, זה גם קשור לזה. אתה לא מכיר? אני לא יודע על מה זה הולך להיות. הוא שולח להם. לכל המנהלת בית הספר בית הכרם ירושלים. בבוש פנים. תראו כמה זה יפה. אני אנושא, תראו איזה פתיחה יפה. בבוש פנים. אם אני פונה את הלכותכם, והבקש את רגע להתנות אוזן קשבת לדבריי הבאים. בני יהורה, תלמיד תגים על בית הספר, אינו מניח מכל וכל את דעתי בנקודה. הוא כותב למורים. אבל שאיתו חושבתי, אולי לא משהו ככה, למה הוא לא עשיתי שווה? עכשיו, אינו מתך את כל הכל אל להגיד את כולה, ולמי הולך פעם? אני אסביר. זה לא פעם, בזמן, זה פעם. הלב שלו, למי הולך פעם? לבנות הלב, הוא עצור. למי הולך פעם? מה אתה חכה?